אלוף מאיר אליהו, אלוף מזמין חיילים על חשבונם. 4 חיילים הזמין וחייב. אין עלייך, את אלופת העולם. באהבה, תודה רבה לכם. הזמין את כל החיילים פה. אני הייתי רעות יוסף. אני בוא נגיד, השתייה שלכם חיילים בודדים. זה אלוף פה. אני כבר חצי שעה פה, אין דברים כאלה. אין. הוא רב איתם. הוא מזמין, הוא התעקס. צילמו אותו עכשיו כל לערוץ 2. כן, ראיתי. תבואו לשבת, יש אוכל, יש מיטות, יש הכל, שבת שלמה. תקשיבי, זו זכות, זאת מצווה שהוא עושה. באמת. 22, 4. 4, 5, סליחה. 9. תבואי לשבת, תבואי מתי שאתם רוצים. שבת, תבואי לשבת. הוא מזמין אנשים, איזה אלוף, איזה אלוף, איזה בן אדם. כל הכבוד. איזה כיף. אלוף, נכון? רוצה להגיד משהו? איכשהו יש כזה התחברות, תבואו